הוא, כי ביהדות יש את הקטע של אם אתה מתאלמן או משהו בגיל 70, אתה אסור להיות רווק, צריך להיות נשוי, לומר. ושם זה לא כל כך משנה הסיפורים, כאילו בכל מקרה לא יהיה ביניהם קשר אישי כל כך גדול. אז מה ששם משנה זה רק הצורה, יש את הצורת חיים שלי, זה הצורת חיים שלך, הצורת חיים שלי מתאימה, הצורת חיים שלך כן, כן, לא, לא. אוקיי? עכשיו. לעומת זאת, יש מצבים של זוגיות, שבהם מה שחשוב זה המהות. מה זאת אומרת מה שחשוב זה המהות? מה שבן אדם מחפש זה שיאהבו אותו, יעריכו אותו, יכבדו אותו, שהוא יאהב וכו' וכו'. עכשיו, בהנחה שמה שהבן אדם מחפש זה את המהות של הזוגיות, אז פה לבקש להגדיר את הזוגיות זה דופק את המהות של הזוגיות. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהגדרה של זוגיות בלי שיהיה מאחורי המהות אין לה משמעות. זאת אומרת, אם נגיד האישה אומרת כן אני איתך, או הגבר אומר כן אני רוצה אותך, דוגמה, אוקיי? אם בסופו של דבר מדובר על קשר, אם בסופו של דבר מה שחשוב זה הצורה, אז אם נגיד הגבר אמר לבחורה תקשיבי כן אני בן זוג שלך, אז היא אומרת אוקיי, אז יש מי שיבוא איתי לאירוע ביום שלישי, נגיד. אבל היא, מה שהיא מחפשת, זה לא, זה לא את הצורה, לא אומר שהיא לא מחפשת את הצורה, בכלל. אבל אם המהות של הסיבה שהיא רוצה את הקשר, זה בגלל שהיא רוצה מישהו שיואב אותה, אז אין משמעות לשאול את הבן אדם, אתה החלטת שאתה רוצה להיות איתי? אין לזה משמעות. למה אין לזה משמעות? כי בסופו של דבר, לאהוב או לא לאהוב זה תהליך רגשי, שהוא לא תלוי בהגדרה. בן אדם יכול להגיד, כן, אני רוצה, ומחר להגיד עוד פעם לא רוצה. לכן, ברגע שבן אדם אומר למישהו תגדיר, אתה רוצה או לא רוצה, תגדיר את רוצה או לא רוצה, תגדירי, הוא בעצם מתעסק בצורה ולא במהות. כי בסופו של דבר, אם תהיה אהבה ברמה הפנימית, הבחורה תהיה שם. ואם לא תהיה אהבה ברמה, כאילו, יהיה זוגיות. ואם לא יהיה אהבה ברמה הפנימית, לא יהיה זוגיות. וזה לא משנה איזה הגדרה מגדירים. אז עוד פעם. אם הזוגיות חשובה לבן אדם מצד הצורה, אז שמה לא אכפת לו מה קורה במהות. אנחנו בזוגיות או לא בזוגיות, צריך עכשיו לעשות פעולה ספציפית, בזוגיות או לא, כן או לא. אבל אם בן אדם מחפש לזוגיות, בגלל שהוא רוצה קשר רגשי, בגלל דברים כאלה, אז להגיד למישהו תגדיר לי אם אתה איתי או לא איתי, זה חסר משמעות. אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. יש... האם אתה רוצה לפגוש אותי? עוד פעם, יש להגדיר ברמה ספציפית. האם אתה רוצה לפגוש אותי היום? כן או לא. אתה רוצה לדבר איתי? כן או לא. זה ברמה המעשית. אבל להגדיר באופן כללי, האם אתה רוצה אותי או לא? אין לזה שום משמעות. כי בסופו של דבר, בן אדם יכול להגיד שהוא רוצה, ומחר להגיד שהוא לא רוצה. בן אדם יכול להגיד שהוא לא רוצה, ומחר להגיד שהוא כן רוצה. בסופו של דבר, אם הזוגיות, אם מסתכלים על המהות של הזוגיות, אז מי שיחליט אם יהיה זוגיות או לא, זה רמת האהבה שתהיה שם. זה בסוף השורה התחתונה. בסוף השורה התחתונה, בהנחה שהציפיות של שני בני הזוג אחד מהשני הם רגשיות, אז מי שבסוף יחליט אם יהיה שם או לא, זה לא המילים היפות, זה הרגשות. ולכן, מה זו הפרקטית? פרקטית, נגיד שבן אדם נמצא בספק לגבי מישהי, אם היא רוצה אותו או לא, והוא רוצה שהיא תרצה אותו, אז הוא צריך לשאול את עצמו מה אני רוצה. אם חשוב לי הצורה, חשוב לי לדעת, אני צריך עכשיו למלא תפסים ולדעת האם בעוד שנה אני יכול להתחייב אם אני נשוי או לא, דוגמה. אז הוא אומר לה, את איתי או לא הייתי צריך להחליט. לא אכפת לי מה את מרגישה, תחליטי. כן או לא, תחתמי לי בבקשה, חתימה. אבל אם מה שחשוב זה המהות, בהנחה שמה שחשוב זה המהות, אז זה משמעות לאמירה תחליטי או תגידי מה את חושבת. כן יש משמעות לנסות לגרום לבן אדם השני להרגיש כמה שיותר טוב. עד כמה שאפשר, אתה כל אחד שאת התנאים שלו וכו' וכו', עד כמה שאפשר. זאת אומרת שהרי למה לפעמים בן אדם שואל, את רוצה, את לא רוצה, אתה רוצה, אתה לא רוצה, למה שואלים את זה? כדי כאילו לנסות להפעיל לחץ על הצד השני. למרות שלפעמים זה גם דופק אותך. עכשיו פה יש עוד אלמנט, עוד היבט, עוד היבט שגם צריך לקחת אותו בחשבון. השאלה היא לפעמים מה אתה רוצה יותר, את הוודאות או את הקשר? או יותר נכון, את הוודאות או את המצב הקיים?
עכשיו, מה זאת אומרת? לפעמים אתה מעדיף להישאר במצב הקיים יותר מאשר הוודאות שאתה לא תהיה במצב הקיים. זאת אומרת, הבן אדם נמצא בתוך זוגיות, ובתוך זוגיות מקרטעת כלשהי, אבל עדיין זה עדיף לו מאשר להיות בלי זוגיות בכלל. עכשיו, אם הוא אומר תגדירי או תגדיר, אז בעצם זה מרחיק את הבן אדם. זאת אומרת שגם מה שיש, גם זה אין. עכשיו, נגיד שבא אליי בחורה דוגמה, שיש מישהו שלא רוצה אותה, אבל הוא עדיין ממשיך להיות איתה בקשר, כאילו הוא עדיין ממשיך לתקשר איתה, אבל הוא לא אמר לה שהוא לא רוצה את הזוגיות, נניח, והיא עכשיו מתחילה לשגע אותה, אתה רוצה אותי, לא רוצה אותי, רוצה אותי, לא רוצה אותי. עכשיו, מה היא גורמת? שאם הוא יגיד לה לא רוצה, אז גם מה שמדברים הוא לא ידבר איתה. עכשיו, אז מה זה נתן? עכשיו, אם את רוצה שהוא ירצה אותך, אז תעשי פעולות שיגרמו לה לרצות אותך. והפעולות הן לא פעולות של הגדרה. הפעולות הן לא תגדיר לי, אני מגדירה. זה לא הגדרה, זה עניינים רגשיים. ככל, אם את רוצה שהוא ירצה אותך, תתנהגי יותר טוב, מסורת תתנהגי יותר טוב, תגרמי לו להרגיש כמה שיותר טוב וחיצתך, הוא ירצה אותך. בסוף, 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 בן אדם רוצה להיות במקום שבו הוא מרגיש כמה שיותר טוב. זה בסוף. אם אתה רוצה, לא משנה, שמישהו ירצה להיות במחיצתך, תגרום לו להרגיש טוב. אתה רוצה שהוא לא ירצה למחיצתך, תגרום לו להרגיש טוב. אז זה כל הסיפור כולו. זה כל התורה כולה. אין פה עוד אופציות. זה כל הסיפור. עכשיו, אם חשוב לך, נגיד, שמישהו תהיה איתך לדוגמה, אז זה לא משנה, תגדירי לי, תגידי לי, תגידי לי. אתה צריך לעשות כמה שיותר פעולות שיגרמו לה להרגיש כמה שיותר טוב במחיצתך, ושהטוב הזה יהיה תלוי בך. זאת אומרת שהיא תבין שאם היא איתך טוב לה, אם היא לא איתך פחות טוב לה. זה כל הסיפור. ככל שהיא תבין את זה יותר, גם אם היא כל בוקר תקום ותגיד, אני לא רוצה להיות בזוג שלך, לא רוצה להיות איתך, לא רוצה, אם אתה רוצה אותה, גם אם היא אומרת לך, תקשיב, אני לא בזוג שלך, אני לא אשתך, אני לא אוהבת אותך, אני שונאת אותך, לא משנה מה. אתה רוצה אותה. נגיד שכן, אתה צריך לעשות כמה שיותר פעולות, שיגרמו לה להרגיש כמה שיותר טוב מחיצתך, וזה יגרום לה להיות איתך. זה כל הסיפור. היא לא יכולה להתנגד לזה, אין לה אופציה, אין לה בחירה חופשית. יש לה בחירה חופשית דברים אחרים. היא יכולה להגיד, אני לא רוצה, כל פעם שאתה מביא לה משהו, להגיד לא רוצה את זה, כדי לשמור על עצמה מהגנה, מפני להיקשר אליך רגשית. לפי בינם שמודע לעצמו, הוא יודע שאפשר לפתות אותו, הוא יודע איך המוח שלו עובד, ואז אם אתה בא לעשות לה דבר טוב, נגיד, לפעמים אפילו זה בתת מודע, אבל לעשות דבר טוב, אז הוא מנסה ליצור התנגדות כדי לא לגרום לעצמו לרצות להיות שם, אז הוא מתנגד לדבר, הוא אומר לא נכון, זה רע. אפילו שאתה מעביר מן המתנה, הוא אומר לך לא נכון, זה אתה מנסה להזיק לי, למה? כדי לגרום לעצמו לא להיקשר עם שיט. יש גם סיבה שאומרים ש... אבל ברמת העיקרון, ברמת העיקרון, אין משמעות... אני צריכה אותך בטענות שלך. מה? אני צריכה אותך ולא את הבטענות שלך. בסדר, לא, באמת, גם לא, אני לא דווקא מדבר על ה... לא, סתם על הדוגמה הזאת. תראה, אני אומר עוד פעם, תסתכל, תראה. המהות, המסר, מה שאני בא להגיד לך היא כזאת, שבסופו של דבר מזוגיות, זה לא משנה ההגדרות. ההגדרות חסרות משמעות. נכון. עוד פעם, יש לה משמעות, אבל השאלה מה אתה מחפש? אם אתה צריך משהו שמה שחשוב זה ההגדרה, עצם ההגדרה, אתה אומר אני עכשיו צריך לדעת. ככה או ככה, לפעולה ספציפית, זה משהו אחר. אבל בדרך כלל זה לא המצב. בדרך כלל אנשים שמבקשים מהשני להגדיר, זה בגלל שהם רוצים את האהבה של האדם השני. עכשיו, בהנחה שאתה רוצה את האהבה של הבן אדם השני, אין שום משמעות למה שהוא אומר, אין שום משמעות להגדרות, אין שום משמעות לדברים האלה, שום משמעות, שום משמעות, שום משמעות אין. הבן אדם השני יכול להגיד מהבוקר עד ערב שהוא אוהב אותך, ויכול להגיד מהבוקר עד ערב שהוא יסונת אותך, זה לא משנה. בסופו של דבר, אם אתה רוצה את הקשר הזה, אתה צריך לגרום לה לחשוב שבמחיצתך יותר טוב לה מאשר בלעדיך. זה כל הסיפור כולו. ואם אתה רוצה לגרום לה לא לרצות אותך, לא משנה, גם אם היא אומרת שהיא אוהבת אותך, זה אם אתה לא, אם אתה תמשיך לגרום לה, נגיד שאתה לא רוצה מישהי והיא רוצה אותך, אם אתה צריך להיזהר לא לגרום לה להרגיש טוב במחיצתך.
אם תגרום לה להרגיש במחיצתך, היא תדבק אליך. אין לה בחירה בעיקרון, אין בחירה לבן אדם. אין לה בחירה. אם מישהי רוצה ואתה לא רוצה דוגמה, נגיד, ברמה העקרונית אני מדבר, אתה צריך להיזהר לא לגרום לה להיות תלויה בך רגשית. זה כל הסיפור. וגם אם היא אומרת שהיא אוהבת ושהיא רוצה, אז אתה לא אכפת לך. אתה מבחינתך גם לא גורם אל להרגיש טוב במחיצתך, ואם אתה רוצה שהיא תתרחק, אתה גם גורם אל להרגיש רע במחיצתך, ובסוף היא תתרחק. אלא אם כן, היא נהנית מזה שאתה גורם אל להרגיש רע. כי יכול להיות שזה עושה לה טוב. יכול להיות שאתה עושה לה רע, אבל זה עושה לה טוב שאתה עושה לה רע, כי משהו מסוים. אבל בסופו של תהליך, אם היא מרגישה יותר טוב, היא תרצה להיות שם. מרגישה יותר רע, לא תרצה להיות שם. ואין שום משמעות להגדרה. להגיד למישהי, מה החלטת? רוצה או לא רוצה? מה החלטת? רוצה או לא רוצה? אתה רוצה להיות איתי או לא רוצה להיות איתי? אין איזה משמעות. בהנחה שחשוב המהות. עכשיו. כן. עכשיו עוד פעם, עוד פעם. עכשיו, אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד דבר, אתה רצית לשאול שאלה? אני רוצה לחדד עוד יותר, עכשיו תקשיב, בפרט שמדובר במערכות יחסים, איזה מילה אני רוצה להוסיף? לא, יחסיות. מערכות יחסים יחסיות. אנשים, כל ככה, כל הסיפור הזה של זוגיות, בפרט זוגיות, לא אומר מפרט, הכל רק, מפרט זוגיות זה מערכות יחסים יחסיות. מה זאת אומרת מערכות יחסים יחסיות? אף אחד בעולם לא תרצה רק אותך, ואף אחד בעולם לא תגיע למצב שהיא בשום פנים ואופן לא רוצה להיות איתך. אין דבר כזה. אף אחד לא יכול רק לשנוא אותך או רק לא רוצה, אין דבר כזה. עכשיו, ברמה העקרונית, כי שום דבר פה לא מוחלט, כי אתה לא רק טוב ולא רק רע. מבחינה אובייקטיבית, אתה לא רק טוב, לכן אי אפשר לרצות אותך באופן מוחלט, ואתה לא רק רע, לכן אי אפשר לא לרצות אותך באופן מוחלט. לא משנה כמה רע תעשה, ולא משנה כמה מישהי תגיד לך שהיא שונאת אותך, תמיד יש מקום בלב שלה שהיא רוצה להיות איתך. ולא משנה כמה מישהי תאהב אותך ותרצה אותך, כי אתה נחמד וזה וזה וזה, בסוף יש בלב שלה תמיד מקום שהיא גם לא רוצה אותך. עכשיו, הרעיון הוא שאנשים לא מבינים את זה כל כך, וברגע שדובר למה תחליט, רוצה או לא רוצה, אני מתחיל להכניס אותו לקונפליקט. למה? כי בסופו של דבר בזוגיות, כמו בכל דבר בחיים, אפילו בלאכול ארוחת בוקר, אתה אף פעם לא עושה את זה בלב שלם. כי כשאתה אוכל ארוחת בוקר, מבחינתך בבית מסוים, גם היית מעדיף לא לאכול ולמות. בבית מסוים אתה תמיד רוצה גם את ההפך. לא משנה מה, אתה רוצה גם את ההפך. עכשיו, ההחלטות במערכות יחסים הן לא החלטות אבסולוטיות, הן החלטות יחסיות. זאת אומרת שאם היא שנגיד נמצאת איתך, בין אם היא אומרת לך שהיא אוהבת אותך, בין אם היא אומרת לך שהיא לא אוהבת אותך, בין אם היא אומרת לך שהיא רוצה אותך, בין אם היא אומרת לך שלא רוצה אותך, מה האמת? האמת היא שהיא תמיד גם רוצה וגם לא רוצה. עכשיו, בסופו של דבר להיות איתך, פירושו שבאופן יחסי היא יותר רוצה אותך מאשר לא רוצה אותך. עכשיו, כשאתה שואל מישהי נגיד, אם היא כבר איתך, את רוצה אותי? מה האמת? שהיא רוצה אותך, עובדה שהיא איתך. לא, אבל אתה אומר לה, לא, לא, אני רוצה לדעת שבאופן מוחלט רוצה אותי. אין מוחלט רוצה אותי. אם אתה אומר לה, באופן מוחלט רוצה אותי, אוטומטית תביא לך, אתה לא רוצה. עוד פעם, נגיד שיש מישהי שאיתך, דוגמה, כדוגמה. יש מישהי, נמצאת איתך נגיד, והיא, יש לה ספקות. היא גם רוצה, גם לא רוצה. עכשיו, כשהיא איתך, היא גם רוצה, גם לא רוצה. מה היא רוצה יותר? להיות איתך או לא? להיות איתך, איך אני יודע? כי בסוף היא איתך. היא גם רוצה, גם לא רוצה, וזה אקסיומה. לא משנה מה יקרה, היא תמיד גם רוצה וגם לא רוצה. זה אקסיומה. עכשיו, מה היא רוצה יותר? להיות איתך. איך אני יודע שהיא רוצה יותר להיות איתך? כי איתך. עכשיו, אבל אם אתה אומר לה, את רוצה אותי או לא רוצה אותי? עכשיו, מה קורה בתת מודע שלה? איפה אתה לא מנסח ככה? גם הניסוח לא... מה החלטת? מה קורה בינינו? נגיד דברים כאלה. כל פעם, השאלה היא, נגיד, מה קורה בינינו, השאלה היא באיזה מובן. אם הכוונה היא באופן יחסי מה אפשר לשפר, סבבה. אבל אם זה ברמת הגדרה, טוב, ככה או ככה, מה שבעצם זה גורם, זה גורם לה להטיל ספק
בחשיבה היחסית שלה. זאת אומרת, היא נגיד קמה בבוקר, והיא רואה בך יתרונות וחסרונות, והיא מחליטה להיות שם בגלל היתרונות, למרות החסרונות, ואז אתה אומר לה, לא, מה החלטת? מה את רוצה? מה קורה? טוב, מה אנחנו סוגרים בינינו? דוגמה. מה שאתה בעצם דוחף אותה זה להחליט. להחליט, מוחלט. אתה רוצה לדחוף אותה זה או זה, זה או זה. עכשיו, אם היא כבר איתך, והיא תחליט שהיא איתך, מה זה נתן? לא נתן כלום. כי כבר איתך. אם אתה רוצה לשפר את איכות הקשר, אז איכות הקשר לא משפרים אותה באמצעות החלטה. אם אתה אומר, לא, אני רוצה שהיא תחליט שהיא איתי, כדי שהיא תאהב אותי יותר, שהיא תתייחס אליה יותר בכבוד. לדוגמה, אוקיי, אבל איכות קשר לא משפרים באמצעות תכליתי. אם אתה רוצה שהיא תאהב אותך יותר, תתייחס יותר בכבוד, משפרים את זה באמצעות דברים אחרים, באמצעות הבנה, באמצעות מה שזה לא יהיה. אבל לא בגלל שמה שהיא מחליטה, בגלל זה תתייחס אליך יותר בכבוד, אין לזה שום משמעות. שברגע שאתה אומר התכליתי, אתה בעצם דוחף את זה למקום של רגע, אני בטוחה שאני רוצה להיות איתו? אני מה שאני מנסה לחדד פה, יש פה כל מיני היבטים. ההיבט שאני מנסה לחדד לך עכשיו, שלפעמים כשאתה אומר למישהו תחליט, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע עם ההחלטה היחסית שלו, ואז לפעמים זה מושך אותו למוחלט ההפוך. זאת אומרת, לפעמים לך לא רוצה, בגלל שאתה לא מכבד את זה שבאופן יחסי הוא יותר רוצה מלא רוצה. אז יש בן אדם, יש בן אדם שהוא באופן יחסי יותר רוצה מלא רוצה. ואם אתה אומר לו, לא, לא מקובל עליי שאתה יותר רוצה מלא רוצה. אתה צריך להחליט. מה אתה בעצם אומר? אז לפעמים בדבר הזה יצא שכרו בהפסדו, כי לפעמים זה מושך את זה לא רוצה, לבכלל לא רוצה, או ליותר לא רוצה. אז עוד פעם, אם המטרה היא להשיג זוגיות בשביל הצורה החיצונית, אתה צריך, נגיד, לא יודע מה, להחליט לעשות איזו פעולה זוגית ספציפית, להזמין את האנשים לאולם או לא להזמין את האנשים לאולם, לא יודע, משהו שצריך להחליט בסוף. טוב, מה אנחנו החלטנו, ככה או ככה, צריך להחליט, יש דדליין, יש משהו. אבל אם המטרה היא רגשית, אז שאתה אומר, אז אם מישהי יותר רוצה אותך ולא רוצה אותך, ואתה אומר, טוב, מה החלטת? אז יכול להיות שזאת מושך אותה ללא רוצה. כי אתה בעצם גורם לה להרגיש לא בנוח עם החשיבה היחסית שלה. אבל אותו דבר כמובן שזה גם הפוך. עכשיו, אלא אם כן, המצב הפוך. אם נגיד לא איתך, נגיד שהיא לא איתך, ואתה רוצה שהיא תחזור אליך, לדוגמה, אז יש פה עוד פעם שתי וריאציות. וריאציה אחת שהיא עדיין בקשר איתך. דוגמה, נדבר בעיקרון. נגיד ש אנשים נפרדו, ועדיין הם בקשר אחד עם השני, נגיד שהיא עדיין בקשר, אז שם אין לך מה לשאול מה את רוצה, מה זה מה את רוצה, אתה רוצה שהיא תחזור, תהיה יותר טוב, היא תחזור. מה זה משנה מה היא רוצה, גם אם היא אומרת אני לא רוצה. אז מה אם את לא רוצה, מי שואל אותך, אם את תרגיש איתו ואת תרצי. אני יש את זה הרבה פעמים עם זוגות, נגיד לדוגמה, שהבחורה אומרת לא רוצה, הבחור אומר לה לא, אני רוצה שתרצי. ואני אומר, אין משמעות למה אתה אומר. והיא אומרת, לא, אני רוצה להעביר שאני לא בזוג שלו. אין בעיה, את לא בזוג שלו. מה את רוצה, שהוא יחתום לך, תחתום, אני לא בזוג שלך. זה לא משנה. בסופו של דבר אני אומר לו, אם היא תגרום, אם אתה תגרום אליי להגיש יותר תומכי אצלך, היא תרצה, ואם לא, היא לא תרצה. זה לא משנה בכלל מה היא מגדירה. אין משמעות למה בן אדם אומר. יש משמעות למה הוא מרגיש, למה אתה גורם לו להרגיש. עכשיו, זאת אומרת, אם הקשר כבר קיים ברמה כלשהי, אז להגיד לבנם תגדיר, זה דופק את זה. מה זה נתן? בהנחה שאתה רוצה את הזוגיות ברמה מהותית. אבל אם נגיד אין שום קשר בין הצדדים, אז שמה עושים אסטרטגיה הפוכה. שמה כשאתה אומר, נגיד לדוגמה, נגיד שיש פרידה, ואחד מבני הזוג הלך לצד השני של העולם, שמה זה כן הגיוני לשלוח לבן אדם תחליט. אתה בטוח שאתה לא רוצה? אתה בטוח שאתה לא רוצה, כי אז זה מושך אותו, כי אז אוקיי, או שזה דוחף אותו יותר ללא רוצה, אבל אז זה לא יכול לגרום לך נזק כל כך, כי אתה כבר במצב של הלא רוצה. אתה בכל מקרה במצב נתון שלא, לא, אין שום קשר. אז אני יודע שאתה מטיל ספק ביחסי, בן אדם כן רוצה. המסר הכללי של כל מה שאני בא להגיד פה, המסר, מהות המסר היא, יש פה כמה דברים. אחד, להסתכל על המהות ולא על הצורה.
אם חשוב לבן אדם שתהיה אהבה, חשוב לה שהוא יאהב אותה. מה חשוב לך? שהוא ירצה להיות איתך? מה חשוב לך? שהוא יגיד לך שהוא אוהב אותך? או שהוא יאהב אותך? מה חשוב יותר? יאהב אותך. לא, שלוחה שתגיד, לא אכפת לי אם אוהב אותי או לא, אני רוצה רק לדעת שהוא... בהנחה שלך, את רוצה שהוא אוהב אותך או שהוא יגיד לך שהוא אוהב אותך? מה את רוצה יותר? רוצה יותר שהוא יאהב. יפה. אז לא משנה לך אם הוא אומר לך שהוא לא אוהב אותך, ולא משנה לך אם הוא אומר לך שהוא לא רוצה אותך, ולא משנה לך אם הוא אומר לך אני לא רוצה שתדברי איתי, ולא משנה לך אם הוא לא מגדיר ואם הוא כן מגדיר ואם הוא הולך ואם הוא בא, לא משנה. מה זה משנה? את צריכה לגרום לו להרגיש כמה שיותר טוב בחיצתך, וממילא הוא ירצה אותך. ואם לא תעשי את זה, ממילא הוא לא ירצה אותך. לא משנה מה תעשי. אם הוא לא ירגיש טוב בחיצתך, לא משנה מה יקרה, הוא לא יהיה שם. כי הוא יעדיף להיות בלעדייך ולהרגיש יותר טוב בלעדייך. ואם הוא מרגיש טוב בחיצתך, הוא ירצה להיות איתך בכל מקרה. וזה, ולהפך, כמובן, גבר אישה הזה, וכו' וכו'. עכשיו, נגיד שכבר נמצאים בזוגיות, ובן אדם אומר, רגע, את רוצה אותי, את רוצה אותי, תגיד לי שאת רוצה אותי. מה זה נותן? מה זה נותן? אם אתה רוצה שהיא תרצה, אז תהיה יותר טוב, היא תרצה. תגיד לה, תגדירי, תגדירי, זה לא נותן כלום. זה דבר אחד. עכשיו, דבר נוסף שצריך לזכור, אתה הבנת את הסיפור מהוצוע עכשיו, דבר נוסף שצריך לזכור בסיפור של הקשר הזוגי, למרות שאיפה שאין דבר נוסף, אני עוד פעם את הדבר הקודם עוד פעם, כי זה חשוב שאנשים יבינו את זה. לא משנה מה בן אדם אומר, הוא יכול להגיד שהוא רוצה, יכול להגיד לא רוצה, יכול להגיד שהוא אוהב, יכול להגיד שהוא לא אוהב, יכול להגיד אני לא רוצה בקשר, יכול להגיד כן רוצה בקשר, אין לזה שום משמעות. בסוף, מי שיחליט אם יש קשר או לא, זה כמה טוב הורגיש מחיצתך. זה כל הסיפור כולו. בן אדם אומר לך, אני הכי שונא אותך בעולם. אם תגרום לו להרגיש מספיק טוב מחיצתך, הוא רוצה להיות איתך. לא תגרום להרגיש טוב מחיצתך, לא רוצה להיות איתך. זה כל הסיפור כולו. ואני אחדד עוד דבר, אם כולם מדברים על זה, אחדד עוד דבר. בסופו של דבר, הבן אדם מחליט, אם הוא בריא בנפשו, והוספתי, אם הוא בריא בנפשו, מסיבה מסוימת, למרות שזה אצל כולם, אבל הוספתי את זה בכל זאת, יש בזה גם בית מסוים, למה הוספתי, הבן אדם בסופו של דבר מחליט אם הוא בריא בנפשו או משהו מסוים, ואם הוא לא בריא בנפשו. אבל בסופו של דבר כולם מחליטים ככה, תתרכז, אבל אף על פי כן הוספתי אם הוא בריא בנפשו, כי אם הוא בריא בנפשו זה באופן מודע, אם הוא לא בריא בנפשו זה באופן בלתי מודע. אבל בסופו של דבר הבן אדם מחליט אם הוא רוצה בקשר עם מישהו, תקשיב טוב טוב, לא לפי מה שהיה, אלא לפי מה שהוא חושב שיהיה. זאת אומרת, יכול להיות מצב שעשית למען את הדברים הכי רעים בעולם, הוא יחליט אם הוא רוצה להיות בקשר או לא, לפי האם הוא חושב שעכשיו יהיה יותר טוב או פחות טוב. ויכול להיות, אם הוא חושב שלא יהיה יותר טוב או פחות טוב בחיצתו של אדם השני, ויכול להיות מצב הפוך, שבן אדם עשה לשני את כל הטוב שבעולם, ובסופו של דבר, הבן אדם יגיד לא רוצה להיות איתך בקשר, לא בגלל שלא עשית טוב, בגלל שאני כרגע חושב שבעתיד לא יהיה יותר טוב, כי בעתיד להיות במחיצתך יהיה יותר רע מאשר יותר טוב. זאת אומרת, כי אנשים גם פה מפספסים, אנשים חושבים שהחלטה מתקבלת לפי מה שהיה. חופרים מה היה, מה לא היה, מה אמרה, מה עשיתי, מה עשינו, לא משנה כלום. בסוף, אם הבן אדם יחשוב שאם הבחורה תחשוב שאיתך יהיה לה יותר טוב מאשר בלעדיך, יהיה, לא היה. לא משנה מה היה, לא משנה כמה רבתם, כמה אהבתם, כמה התחבקתם, לא משנה כלום, כלום לא משנה. בסוף, היא תחשוב שאיתך יהיה לה יותר טוב, תהיה איתך, היא תחשוב שאיתך יהיה לה פחות טוב, היא לא תהיה איתך, זה כל הסיפור, הגבר. לא משנה מה עשית קודם, עשית ככה, עשית ככה, לא משנה כלום. מה הוא יחשוב? שמחר יהיה לה יותר טוב? אם כן הוא יהיה שם, לא הוא לא יהיה שם. נגיד לדוגמה, גבר שבוגד נגיד, או אישה שבוגדת, ואחר כך הבן זוג השני לא רוצה. למה הוא לא רוצה? בגלל שבגדו בו, או בגלל שהוא מפחד שיפגדו בו עוד פעם, או בגלל שהוא לא יכול לתת אמון יותר? בגלל העתיד, זה אף פעם לא בגלל העבר. אף פעם אנשים לא נפרדים בגלל העבר. אנשים לא נפרדים בגלל שהייתה בגידה, אנשים נפרדים בגלל שיש להם בעיה עם מה שיהיה בעתיד. עכשיו, אלא מה? בן אדם חושב שבעתיד יהיה משהו, גם מתבסס על ניסיון העבר. בן אדם חושב שבעתיד יהיה משהו מסוים, מתבסס על ניסיון העבר, אבל בסופו של דבר, מה שמחליט מה יהיה בעתיד,
זה לא בהכרח מה שהיה בעבר. ובסופו של דבר הבן אדם יחליט אם הוא רוצה להיות או לא רוצה להיות לפי מה שהוא חושב שיהיה בעתיד, לא לפי מה שהיה בעבר. ואין שום משמעות למה שהיה בעבר. שום משמעות. שום משמעות. אם בעבר היית מאוד טובה, זה אולי מגדיל את הסיכוי לכך שהוא יחשוב שגם בעתיד יהיה לך טוב איתו. אבל בסופו של דבר, אם הוא יהיה איתך או לא, זה עד כמה הוא יחשוב שבעתיד יהיה לך טוב איתו, שבעתיד יהיה לא טוב איתך. לא, אבל מה עם התלות הרגשית שנקשרה? שום תלות, שום כלום. אין תלות. בגין העבר. תלות פירושו. אז למה אנשים... תלות פירושו שאתה חושב שבעתיד יהיה לך רע בלי הבן אדם. בסדר, אבל איך אתה יודע? בגלל העבר. לא. לא. בגלל שאתה חושב שאתה לא יכול לחיות בלעדיה. לא יכול לחיות בלעדיה. נגיד שיש מישהו... לא, אבל איך אני יודע את זה? כי בגלל העבר. כן, אבל בסופו של דבר, ההחלטה מתקבלת לפי העתיד, לא לפי העבר. בסדר, אבל העבר משליך על העתיד. לא, העבר לא בהכרח. לא הבנתי, רק... פעם עשו על הגלה וסוסים. עומק הקשר בין אנשים. זה משך הקשר ש... שבנו ביחד. לא הבנתי. מה אתה בא לומר? לא, אני אומר ש... לא הבנתי מה אתה רוצה להגיד. אני מבין שהעבר כן משמעותי. זוג יוצאים ביחד. נקשרו רגשית אחד לשני. מה שגורם להם להישאר ביחד, זה לא שהם נקשרו, זה שהם חושבים שהם לא יכולים להישאר להם רע אם הם ייפרדו. כן, אבל למה חושבים שיהיה להם... כי הם נקשרו. כן, אחרי, אז... אבל בסוף... בעבר... לא, אבל מה ההבדל? אבל מה זה משנה? מה? מה זה משנה אבל? למה זה משנה לחדד ככה או ככה? מה זה משנה? סביחה. כי אם נגיד הבחורה נקשרה לך רגשית, אבל היא חושבת שאיתך... יהיה לה יותר רע מאשר יהיה איתך, אם היא תהיה איתך, יהיה לה יותר רע מאשר הרע שיהיה לה עם עצמה אם היא לא תהיה איתך. אז היא תעדיף לא להיות איתך. למרות שנקשרתם, לא משנה מה. ואם היא חושבת שאיתך יהיה לה יותר טוב מאשר בלעדיך, היא תהיה איתך גם אם לא נקשרתם. הקשר הוא רק הפעלת לחץ על מה היא חושבת שבעתיד יהיה או לא יהיה איתך. אבל בסוף היא תחליט אם היא תהיה איתך או לא, לא לפי אם היא נקשרה אליך, אלא לפי כמה טוב בסך הכל היא חושבת שיהיה לך. אם היא חושבת שיהיה טוב איתך בעתיד, אז היא תהיה איתך גם אם היא לא נקשרה אליך בעבר רגשית. כי כרגע היא קשורה אליך רגשית. מה זה נקרא להיות קשור רגשית? לחשוב שהטוב שלי תלוי בדבר. נכון. קשר רגשי זה שטוב תלוי בדבר. נמצא לא. לא, אבל נגיד אם היא תחשוב על העבר כטוב, לא, אבל אני מסביר לך שבסופו של דבר זה רק פרמטר, אני לא שולל. אני לא שולל את זה שתביא למתנה, אני לא שולל כלום. אני רק אומר שזה פרמטר אחד, זה לא המכריע. בסוף מה שיחליט, אם היא תרצה להיות או לא תרצה להיות... מה? גם האלטרנטיבות... שהיא חושבת שעומדות בפניה. כן, לא בכלל חושבת, היא חושבת שעומדות. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם היא תחשוב שיהיה לה פה יותר טוב, היא תהיה. אם היא תחשוב שיהיה לה יותר רע, היא לא תהיה. זה הבטם ליין, זה השורה התחתונה. עכשיו, זה אחד. ולכן, גם אם בחורה זרקה אותך, גם אם אמרה לך שאהבת אותך, גם אם הוא לא רצה אותך, כן רצה אותך, נפרדתם, עשיתם, לא משנה כלום. את רוצה, תגרמי לו להרגיש כמה שאתה מחיצתך. לא רוצה, אל תעשי את זה עכשיו. ואם את גורמת להרגיש, ואם את גורמת לו להרגיש רע, הוא לא ירצה להיות איתך. ולא משנה מה היה אתמול. אם את רוצה אותו, אסור לך בשום פנים באופן לגרום לו להרגיש רע במחיצתך. ואם את לא רוצה אותו, ואם את רוצה שהוא לא יהיה שם, תגרמי לו להרגיש כמה שיותר במחיצתך, ובסוף ילך משם. אלא ההפך. ולא משנה ההגדרות, משנה המהות. זה אחת המהויות המרכזיות של מה שהסברתי פה עכשיו בשיחה הזאת. עכשיו, שהמהות, הצורה לא משנה, ההגדרה היא רק ברמת הצורה, כי זה מילים. אני רוצה אותך, אני לא רוצה אותך, זה עצר במילים, זה לא, אין לזה, מה המהות? מה יש מאחורה? הרגשות. יפה, ברגשות זה משהו שבונים אותו, זה לא משהו שהוא, טוב, מה אמרת? עכשיו, דבר נוסף שאני מעביר לך פה, שזוגיות זה מערכת יחסים. יחסית, בדיוק. וצריך לזכור את זה. תמיד יהיה מקום שהיא גם לא תרצה. תמיד יהיה מקום שהיא גם לא תרצה, ותמיד יש מקום שהוא גם כן רוצה, או שהיא כן רוצה. תמיד יש מקום שהיא גם רוצה, ותמיד יש מקום שהיא גם לא רוצה. תמיד היה עובד ויהיה.
ואם אתה לא תקבל את זה שיש מקום שהיא לא רוצה, לא יהיה זוגיות. ואם אתה אומר לה, אני לא מוכן שלא תרצי אותי, אתה צריך לדעת שבאמת מסוים זה גורם לה באופן יחסי לרצות אותך יותר, ובאמת שני זה יכול לדחוף אותה, לא רוצה אותך. ליותר לא רוצה אותך. לזכור שתמיד זה יחסי. זה אף פעם לא מוחלט. ולפעמים, מה שאני מנסה לחדד בזה בהקשר הראשון, שכשאתה אומר למי שהיא תגדירי, אתה בעצם מנסה למשוך אותה למוחלט. וואלה, אני לא מבין. בין מוחלט, ברגע שאתה מוחלט. אם מה שחשוב זה האהבה הפנימית, בסופו של דבר, אתה לא רוצה שהיא תאהב אותך. אתה רוצה שהיא יותר תאהב אותך מלא תאהב אותך. אם חשוב לך המהות, נגיד, אומר, אני לא חשוב לצורה, חשוב לי המהות. אוקיי. מראש תבין שבסופו של תהליך, היא יותר תאהב אותך מלא תאהב אותך. היא הרבה יותר תאהב אותך מלא תאהב אותך, אבל היא לא רק תאהב אותך. כן. עכשיו, אם אתה אומר למישהי, תחליטי, או תחליט, מה זה תחליט? מה להחליט? אין מה להחליט, תמיד יש גם וגם. מה להחליט? או פעם, אם מה שחשוב זה הצורה, אז תחליטי. אבל אם מה שחשוב זה המהות, זאת אומרת למישהי, תחליטי, מה אתה רוצה שהיא תחליט? אם אתה רוצה לשנות את הרגשות, יש דרך. אבל אין משמעות לתחליטי. מה יש לה להחליט? מה שאני אומר זה לא מדויק ב-100%. למה זה לא מדויק ב-100%? אני אסביר לך למה. כי בבית מסוים, אם הבן אדם יחליט שהוא רוצה לאהוב, הוא יאהב. למה? כי לאהוב ולשנוא זה תלוי בפירושים שאתה נותן לדבר. ואם בן אדם יחליט אני רוצה לאהוב, אז הוא יתחיל לפרש את הדברים לטובה, ואז הוא יתחיל לאהוב. אבל גם זה לא יהיה באופן מוחלט. לא, מה שבחפון זה להחלטה? מה? שגורמו לו להחליט, לא הבנתי. עוד פעם, מבית מסוים להגיד למישהי מה החלטת, דוגמה, זה, מבית מסוים זה כן נכון להגיד את זה, גם ברמה הרגשית. כי בסופו של דבר, בסופו של דבר, אהבה זה גם משהו שרירותי. אקראי. בסופו של דבר, אם היא תחליט באופן אקראי לגמרי, שהיא רוצה לאהוב אותך, אקראי לה, עכשיו מביא לך היפוך לכל מה שאמרתי. מבית מסוים זה גם אקראי לגמרי. אם היא תחליט באופן אקראי שהיא רוצה לאהוב אותך, לא משנה מה תעשה, יתפרש את זה לטובה, היא תאהב אותך. ואם היא תחליט שהיא לא רוצה לאהב אותך, לא משנה מה תעשה, יתפרש את זה לרע, היא לא תאהב אותך. לכן בבית מסוים נגיד לה מה החלטת, זה כן יש בזה היגיון כלשהו, כי בסופו של דבר זה תלוי בהחלטה שלה, אם היא רוצה לאהוב או לא רוצה לאהוב. גם הרגשות בסוף מבית מסוים זה תלוי בהחלטה. תלוי במה? בהחלטה. אבל, אף על פי כן, צריך לזכור שההחלטה היא לא מוחלטת, אף פעם. אין, אני רוצה החלטה סופית, אין סופית. אז אם מה שחשוב זה הצורה, אז בסופו של דבר החלטה סופית פירושו 51% לפה, 51% לפה, יש לנו החלטה סופית. אבל אם מה שחשוב זה הרגשות, אני אגיד לה מה החלטת, מה אני יכולה להחליט. יש פה היבטים מסוים לזכור אותם, גם מה המהות ומה הצורה, ולזכור שכשאתה אומר למישהו להחליט, אתה בעצם מזכיר לו את הסיבה שהוא לא רוצה אותך. גם את זה לזכור. כשאתה אומר למישהו תחליט, אתה בעצם מכניס אותו לקונפליקט בין הרוצה ללא רוצה. עכשיו, מתחת הגדרות. למה פתאום שאתה אומר לו להגדיר... עכשיו, ומה ההבדל בין לבינך? סתם אין שום הבדל, לא יש הבדל, אני אסביר לך. כי אני רואה את הדברים במהות שלהם. זאת אומרת, מה הכוונה? אתה נגיד רואה שני אנשים רבים, זוג רבים, אתה רואה אותם רבים על פה, רבים על שם, זה אני רואה את התהליך, מה המהות, מה הצורה, פה יש הגדרה כזאת, פה אין, פה יש רצון כזה, פה הרצון נקדיש לו, פה הדבר, פה ההפך שלו. יש פסוק של, זה משחק של סכמות, של יחסים, מול מוחלט, והוא אמר לה תחליטי, הוא משך אותה למוחלט, מוחלט, עשה לו קונפליקט ביחסי, ביחסי, רצתה באופן יחסי את זה יותר, לכן היא עדיפה לברוח לשם. אין פה סוג של מבנה כזה, זאת אומרת שאתה נמצא בתוך סיטואציה, תראה מה יש מאחורי הסיטואציה. Okay. לא, אני רבתי איתה, היא אמרה לי, לא, לא, מה המהות של הדבר? כשאתה אמרת לה, אני רוצה שתחליטי, לדוגמה, אתה בעצם אמרת לה, אני רוצה מוחלט. ואז בגלל, אבל השאלה, אם אתה זוכר את הדברים האלה, אבל אני רוצה שנדע, אני רוצה לדעת. מה לדעת? יש ודאות? אין ודאות. השאלה מה אתה רוצה, צורה או מהות, אתה רוצה יחסי או מוחלט, אתה רוצה רגש אוסף, מה אתה רוצה? עכשיו, מה שאני אומר, זה שתגיע למצב
שאתה בזמן אמת רואה את זה. אתה אומר, רגע, אם אני אומר ככה, אני מגדיר. אם אני אומר ככה, אני לא מגדיר. אם אני אומר לה תגדיר, אני מכניס אותה לצמצום. אם אני אומר לה תגדיר, היא לא מכניס אותה לצמצום. אם אני רוצה צורה, אני צריך לצמצם. אם אני רוצה מהות, אני לא צריך לצמצם. אם אני רוצה מהות, אני צריך לעשות שינוי במהות. אם אני רוצה צורה, אני צריך לעשות שינוי בצורה. יש פה להבין, לראות את הזוגיות לפי הסכמה שלפי זה מתנהל. מה רצית להגיד? רוצה לשאול, אני לא מבינה, שאני גורם או אומר דברים שגורמים לה להחליט, או דוחפים אותה לכיוון ההחלטה, למה ההחלטה זה פתאום אני דוחף אותה למוחלט? הרי המוחלט הוא לא מוגדר. תקשיב, אנשים, אחד הדברים שגורם להם להרגיש הכי רע בחיים זה להחליט החלטות. אחד הדברים שגורמים לאנשים להרגיש רע בחיים שלהם זה להחליט החלטות. ברמה העקרונית להחליט זה מאוד קשה. מאוד קשה. מאוד קשה להחליט. מאוד קשה להחליט. למה? כי זה שווה. לך תחליט מתוך שווה. איך אפשר להחליט? אתה מתפחלץ עם עצמך, אתה צריך מאמץ לקחת שני דברים שהם שווים, להגיד זה. איך זה? אולי הפוך. לכן, כשאתה אומר למישהו תחליט, אתה מסבך אותו. אתה מסבך אותו. כשאתה אומר למישהו תגדיר שסיבכת אותו, מה אתה רוצה שהוא יגדיר? זה יחסי. אני אתן לך דוגמה, נגיד אישה שאומרת לבעלה, אני רוצה שתתחייב לי שאף פעם לא תשכב עם אחרות, נגיד. זה די מטופש. למה זה די מטופש? כי בסופו של דבר הוא יכול להתחייב לך מה שהוא רוצה לעשות הפוך. ובסופו של דבר הוא יכול לא להתחייב לך ולהיות רק איתך. את יכולה להגיד לו אני מעדיפה ש... או האם אתה מוכן להכיר בכך שאני מעדיפה ש... נגיד. אבל להגיד מישהו תחליט. איך אפשר להחליט? זה עולם יחסי. הכל משתנה, הוא גם יכול מחר להחליט להתאבד. מה את יודעת מה הוא יעשה? את יכולה מחר להחליט שאת לא רוצה אותו בכלל, אז את רוצה שהוא יחליט לך שהוא ישע אדמה, שהוא ירצה רק אותך? אין אפשרות כזאת. מה שאני בא להגיד, שבדברים שזוגיות, עוד פעם, זוגיות זה עולם יחסי. כשאתה מכניס את הנשים, כשאתה בן אדם מכניס את השני לדברים מוחלטים, הוא משבש את המנגנון של הזוגיות. שמישהו אומר, אני רוצה, עכשיו זה גם הקשר של אובססיביות, שבן אדם אומר, אני רוצה לדעת שאת רק איתי. אין אפשרות כזאת. כי אנשים כבר נכנסים לפרנויות. זה הבן אדם, אולי למה היא דיברה עם ההוא? מה היא עשתה? איפה היא הלכה? עם מי דיברת? מה עשית? איפה היית? מה חשבת? מה חלמת בלילה? למה כשראית אותו חשבת ככה? למה ככה? למה מצמצת? למה זה? מה האמת? נכון, הוא גם לא רוצה אותך, הוא גם לא רוצה אותך, זאת האמת. אבל אין לזה פתרון, באופן יחסי, היא יותר רוצה מלא רוצה. אבל אם בן אדם אומר, לא, אני לא רוצה זוגיות כזאת, אני רוצה זוגיות שיבוא אותי באופן מוחלט. תשובה, אין כזה, תחפש את התואב את עצמך, מה אתה רוצה מבן אדם השני, הוא לא יכול להורק אותך. אין אופציה כזאת. ברגע שלוקחים מושגים אבסולוטיים, מוחלטים, מרבבים אותם בתוך מערכת יחסים, זוגית יחסית, הלך על הזוגיות, אין אפשרות. כן, מצד שני יחסים גם... אין אפשרות, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אז עכשיו יבוא בן אדם להגיד, רגע, אז מה, אני כל דבר צריך להתפשר? אז אם כל דבר אני אתפשר, אז גם כן המשמעות של זוגיות. נכון. מה התשובה? שצריך שזוגיות כדי שהיא תצליח, צריך להשתמש בה במושגים יחסיים, מוחלטים באופן יחסי. זוגיות, כדי שהיא תצליח, צריך לשלב בה את התפיסה המוחלטת, אבל באופן יחסי. מה זה אומר? זה אומר להגיד לה, אני רוצה שתאהבי רק אותי, או אני אוהב רק אותך, אבל לזכור שזה באופן יחסי. זאת אומרת, אם בן אדם יגיד, אוקיי, זוגיות זה מערכת יחסים יחסית, בכל מקרה אף פעם זה לא יהיה מושלם, אז אני לא מחפש שיהיה מוחלט, גם כן על משמעות לזוגיות. אבל אוקיי, אז כל אחד יכול להתאים לך, כי באופן יחסי, בכל דבר יש לנו חסרונות, נגמר המשמעות של הזוגיות. אז מה עושים? אומרים, לא. אנחנו שואפים למוחלט. ובאופן יחסי, היא יותר קרובה למוחלט ממישהי אחרת. היא אוהבת יותר אותך מאשר אחרים, או אתה אוהב יותר אותה מאשר אחרים. אבל תזכור. בוא נגיד לדוגמה, נגיד שהיא מתייחסת אליך בצורה לא מכובדת, נגיד, אתה אומר, אני רוצה שאני מבקש שתתייחסי לה בצורה כזאת וכזאת. נניח, עכשיו, זה בסדר, אבל בתנאי שאתה זוכר שאף פעם זה לא יהיה בדיוק איך שאתה רוצה. אתה חייב לזכור את זה.
כי אם אתה תגיד, לא, אני רוצה שזה יהיה בדיוק איך שאני רוצה, אני רוצה באופן מוחלט שזה יהיה מוחלט, מושלם, עבוד לך. ואני אומר, לא, אני רוצה שזה יהיה הרבה יותר טוב, ואני יודע שזה אף פעם לא בדיוק מה שאני רוצה. אז זה יכול להמשיך לעבוד ולהתקדם קדימה. זאת אומרת, אם הגבר אומר, נגיד לאישה, אני רוצה שלדעת שאת רוצה רק אותי, נגיד, זה אפשרי בתנאי שהוא יודע שזה לא מוחלט. אם הוא אומר, לא, אני רוצה גם להיות בטוח בזה ב-100%, 100% שיפסק להם הקשר, כי אין 100%, כי זה שני הפכים, אין 100% בקשר יחסי. אין 100%. כן, אבל ביחסי גם יש... ויותר מזה אני אגיד לך, יותר מזה, שמחויב המציאות שתמיד יהיה גם את ההפך. לא משנה כמה תתעקש ששתך תכבד אותך, תמיד היא תתנהג בצורה שגם לא מכבדת אותך, ולא משנה כמה היא תתאמץ. תמיד היא גם לא תכבד אותך. למה? כי מצד המהות של הדברים, כל דבר בעולם יש בו חיסרון, ולכן לא משנה איך היא תדבר עליך, זה אף פעם לא מספיק מכבד אותך. אתה הבנת מה אמרתי? ברמה העקרונית, לא משנה מה יתנו לך, אתה אף פעם לא תהיה מרוצה. ב-100%. ולכן לא משנה מה היא תעשה, אתה אף פעם לא תהיה מרוצה ב-100%, ולכן אתה צריך לדעת את זה. שלא משנה איך היא תתנהג, אתה בסוף גם לא תהיה מרוצה. בוא נגיד מכיוון אחר, נגיד שאישה רוצה שבעלה ירצה רק אותה. לא משנה מה יקרה, אם היא תחפש, היא תמיד תראה שהוא רוצה גם אחרות. במחשבה, דיבור, מעשה, תנועה, רגש, משהו. תמיד. ואין לזה פתרון. למה? כי בעולם יחסי, כי זה משחק יחסי, יש באופן יחסי ככה, באופן יחסי ככה, באופן יחסי זה יותר מזה, זה פחות מזה, בהיבטים שונים, בצורות שונות. אבל אין אבסולוטי, אבל אם היא תגיד, לא, אני רוצה שירצה אך ורק אותי, עבוד, באופן מוחלט. אין אומרת, אני רוצה שירצה רק אותי, באופן מוחלט, אבל היא עדיין רוצה לי באופן יחסי, יחסי מוחלט כזה, סבבה. זה מחזק את הקשר, נגיד. הוא גם יכול להחליש את הקשר. אבל גם שם יש, יכולים להיות הרבה מאבקים, בין 60% או 70%. סבבה, אבל בתנאי, אבל בתנאי ששניהם זוכרים שזה בסוף יחסי. אם מישהו מושך למוחלט, הלך על הקשר. אם מישהו אומרת, לא, אני רוצה 0%, אפילו לא לראות ביטוי של ההפך, אין אפשרות. אתה מבין מה אני מתכוון? אם נגיד גבר אומר לו, אני רוצה שאפילו לא לראות ביטוי של זה שאת רוצה מישהו אחר, אפילו שלא יהיה ביטוי של זה, אין אפשרות, כי תמיד רוצה גם מישהו אחר. אני אפילו לא רוצה לחוות שיש לך ספק, אין אפשרות, תמיד יהיה לאדם ספק. גם אם היא תגיד לך, יש לה ספק. גם אם היא תחתום, גם אם היא תשרף באש למענך, אם בלב הייתה שמחה לשרוף אותך במקומה. לא משנה מה בן אדם עושה, הוא תמיד רוצה גם את ההפך. אף פעם הלב של הבן אדם לא שלם לגבי שום דבר. אם בן אדם זוכר את זה, אז הוא מתגלגל בתוך זוגיות או בתוך החיים. ואם הוא לא זוכר את זה, אז הוא כל הזמן שובר את הראש, כי הוא לא מצליח לתפוס שום דבר, כי אי אפשר לתפוס שום דבר. הנושא הזה, יש לך שאלות עליו? כן. דבר. שאלה אחת, איך הם... חיים עם קשר שאחד רוצה בזוגיות את המהות של הזוגיות ואחד רוצה את הצורה של הזוגיות. הנה, עוד פעם, איפה נפלת? מה עכשיו אמרת לא נכון? המהות היחסי? כי אתה דיברת באופן מוחלט. אחד רוצה את המהות, אחד רוצה את הצורה. זאת באמת האמת. באופן יחסי. לא באמת... בסדר, לא, עכשיו אפשר להתחיל לדבר. וזו התשובה גם למה ששאלת. מה שעכשיו תיקנו אותך, זה התשובה למה ששאלת. כי אתה... זה אומר שמה? אתה אמרת, איך אפשר לנהל זוגיות כשאחד רוצה מהות ואחד רוצה צורה? מה בעצם אמרת? שני הפכים. נכון שמהות וצורה זה הפוך? הפוך. אז אם אחד רוצה מהות ואחד רוצה צורה, כיצד יסתדרו שני ההפכים האלה? אז בא אליעד ואמר לך, אבל מה האמת? האם באמת אחד מהם רוצה רק צורה ואחד מהם רוצה רק מהות? לא. הוא
רוצה מהות וצורה במינונים מסוימים, והוא רוצה מהות וצורה במינונים אחרים, ועכשיו על המינונים האלה אפשר לשחק. רק את ההבדל. אם אחד מושך רק למהות, אחד מושך רק לצורה, אין פתרון. שניהם צריכים להיפרד, אבל זאת באמת האמת? האם באחד אחד מושך רק לצורה, אחד מושך רק למהות? לא. רבי נחמן אמר בעיקרון, הדעת משדך את כל השידוכים. ולכן מי שאין לו שידוך, מה צריך לעשות? או מי שאין לו שידוך, או מי שקשה לו למצוא שידוך, או מי שיש לו בעיות בשידוך, או מי שיהיה נפרד, או מי... מה צריך לעשות ורוצה זוגיות, מה צריך לעשות? ללכת לבר דעת, ולשמוע מפיו תורה, אז זה מה שאתה צריך לבוא אליי, לשמוע מה אני מדבר איתך, אבל נכניס את זה גם בראש פנימה, ואז אתה תמצא את הזוגיות שלך. ב-100%. גם ברמה הפרטית, וגם ברמה הכללית. למה? הוא הסביר למה? כי מה מהות הבעיה בזוגיות? שהבן אדם לא מצליח להתחבר עם ההפך שלו. הוא אומר, אני ככה, והיא הפוכה. אני, והוא הפוך. מה עושים? באים לברדעת, שהוא אומר לך, סליחה, דבר מהיפוכו זה אחד. בוא אני אראה לכם שאתם רוצים אותו דבר. אחת אומרת, אני רוצה כל סוף שבוע לטייל, אחד אומר, אני רוצה כל סוף שבוע לנוח, איך הם יכולים להסתכל?